סאגה תקשורתית שהחלה בתחקיר ערוץ 10 אודות נסיעותיו לחול של ראש הממשלה נתניהו במימון פרטי, התגלגלה למאבק פוליטי של כיפופי ידיים בין הקואליציה לאופוזיציה. היום הודיע המבקר על אופי הבדיקה שיערוך לנסיעות נבחרי הציבור. משרד מבקר המדינה יקיים בדיקה בנושאי ניגוד עניינים של שרים וסגני שרים בממשלות ישראל בשנים האחרונות, בשלב זה החל משנת 2006, בעצם הממשלה הקודמת והממשלה הנוכחית. מבקר המדינה אינו מוכן להיות אסקופה נדרסת של יצרים פוליטיים. הוא ישב בשקט כמעט לאורך כל הדיון, שהיה סוער ומלא בחילופי הקיצות בין חברי הכנסת, והבהיר בסופו של דבר מדוע החליט על בדיקה רוחבית 5 שנים אחורה. צריך להיות גם ברור שיש שוויון והגינות בהתייחס או בהתייחסות למבוקרים. לא יכול להיות מצב שלא יהיה שוויון ולא תהיה הגינות, כי אז בעצם הביקורת היא חד צדדית, וגם מי שיעסוק בה יתנער ממנה ולא יקבל אותה. הוכח שזה משתלם פוליטית להגן על נסיעות תענוגות של ראש הממשלה. מה הם תענוגות? חבר הכנסת פלסנר, אתם מחזיקים בסילונה. זה היה שבוע גדוש בספינים. יושב ראש הוועדה לענייני ביקורת המדינה, יואל חסון, כינס בשבוע שעבר דיון בהתראה של 45 דקות, והעביר באמצעות 3 אצבעות בלבד של חברי כנסת מסיעתו שלו, את ההחלטה להרחיב את סמכויות המבקר. פעלתי בנושא הזה בתום לב מוחלט, ללא שום כוונות זרות, ללא שום אינטרסים זרים. כינוס הוועדה וכן החלטת הוועדה נעשו כדין ולא נפל בהם כל פגם חוקי. חברי הכנסת מהקואליציה לא ממש אהבו את הקביעה הזאת. הדעה שלהם לגבי כינוס הוועדה בשבוע שעבר לא השתנתה. אני הקשבתי היטב ליועץ המשפטי לכנסת, גם קראתי היטב את חוות הדעת שלו. לא ראיתי שהוא חושב שהיה כאן הליך ראוי ומקובל, להפך. לא משנה איך, באיזה מעטפת נעטוף את זה, היה פה מחטף, פשוט נחטפה פה הצבעה, על זה אדוני אין ויכוח. לא ידעתי בכלל קיום הדיון, והתחילו להתקשר אליי כתבים, זאת אומרת אפילו לא ידעתי מה מדובר. נקודה מעניינת שהגיעה לידיעתנו היא שחבר הכנסת יריב לוין תודרך אתמול על ידי ראש הממשלה כיצד ואיך לנתב את טיעוני הקואליציה בדיון. גם אחרי ההחלטה של המבקר, הוא היה זה שהתקן את נתניהו. אתה ידעת וכולנו יודעים שהבקשה הזו קשורה קשר ישיר עם הסוגיה של בדיקת הנסיעות לחוץ לארץ. ובא על הרקע הזה. וכל ניסיון להפריד הוא ניסיון מלאכותי. הוא ניסיון שאיננו במקום. הוא ניסיון שמעיד שיש כנראה כאלה שפוחדים מבדיקה מלאה ואמיתית ומקיפה וכוללת של הכל. חשוב להבין, לינדן שטראוס בכלל לא זקוק לאישורה של הוועדה. חוק יסוד מבקר המדינה נותן לו סמכויות חקירה מתוקף סעיף 26. אם הייתה פה איזושהי שרה, ראיתי אותה כשרה שהייתה במידה לא מעטה, לא צריכה לקרות או מוגזמת. אז אם זה מה שחשב המבקר על השבוע האחרון, עד מהרה הוא יבין שחברי הכנסת ממשיכים לנצל את הבמה והמצלמות לניגוחים פוליטיים. איך ידעת על דיון? אתה ממלא מקום של מישהו. חבר הכנסת אקוניס. רגע, אתה חוגר אותי. אני לא חייב לנו. אל תענה, אתה לא צריך לנו. אני לא חייב לנו. חברים הקבועים לא ידעו. חבר הכנסת אקוניס. חבר הכנסת אקוניס. אני מבקש עכשיו לעשות הצבעה שמית 1-1, מי בעד מי נגד. בסופו של דבר הוועדה אישרה פה אחד את הרחבת הסמכויות. זה היה חלק א'. בחלק השני של הדיון הועלתה בקשתם של 10 חברי כנסת להרחיב את הבדיקה לכל חברי הכנסת בעשור האחרון. מבחינה משפטית, הבקשה כפי שהיא מוצגת כעת, שהיא רחבה וכוללת גם את חברי הכנסת וגם את נשיאי המדינה בעשור האחרון, היא לדעתי בקשה לא לגיטימית. כנראה שחברי הקואליציה התכוננו לאמירה הזו של היועץ המשפטי לכנסת. לבסוף ביקשו חוות דעת אחת, שתעסוק בראש הממשלה, בשרים ובסגני השרים, ושהנסיעות של ראש הממשלה לא יוחרגו בנספח נפרד. אתה לא מגיע עליהם. אדוני, אני רוצה שקיפות. כדי לא לתת סמכויות. שקיפות. כמה שקיפים איתו. אנחנו נתן סמכויות. איזה ג'וב הוא הבטיח לך. חכה. כן, כך נראית ועדה שמנסה להציג דיון עקרוני, מהותי, ענייני למרית עין, שברקע אפשר להרגיש את דמותו הנפקדת נהדרת של ראש הממשלה. מבקר המדינה שם היום קץ לשמועות, הוא יבדוק את כולם, את השרים, את סגני השרים וגם את נתניהו. נכון לעכשיו, רק 5 שנים אחורה.